תסריט אותה! אתה הלבשת אותי! תסריט אותה! את מרביצה לכולם. נו, אתה נראה לי לא בסדר בראש. את רואה היום את התמונות? אני מיותר זמן עד עכשיו 20 קילו ירדתי מהמשקל. 6 שנים עברו מאז, לכאורה מדובר בעוד סכסוך שכנים על שטח אדמה, אבל כשרואים את התמונות קשה להאמין לאן דברים יכולים להגיע, כשהשכן הוא קצין משטרה בכיר. תצא מהשטח שלי! מיד אבל! תצא מהשטח שלי! תצא מהשטח! בתמונה אנחנו רואים את סגן ניצב מוטי חריב, קצין בכיר במשטרה, מסלק את יחיא שמחי השכן, שמגלה כי בלי כל התראה מוקדמת, פלש חריב בסיוע שוטרים לבושים אזרחי לשטח שבבעלותו. בסדר, אני לא אומר שיפסיקו, אני אין לי זכות להגיד להם דבר כזה, בוא. אין דין ואין דיין. הם עשו אותנו, מסליק דרכו עלינו, ועשו מה שרצו. תמשיכו לעבוד, אל תשמעו לו, תמשיכו. רגע, הוא תוקף אותך, אני מצלם אותו, עכשיו הוא לעצור אותו, אני מרחק אפס. אל תענו, תמשיכו חבר'ה, תמשיכו. רגע, תגיד מי אתה? תגמור איתו. מי אתה? תמשיך. לא להתייחס לכלבים, ממשיך. אבא שלי שהוא זב דם, הוא חטף מכות, דחיפות. הוא יצא עם איזושהי סכין פירות בשביל לחתוך את היוטה. התחילו לצעוק, סכין, אתה רוצח. יש לו סכין ביד. יש לך סכין, אה? יש לך סכין! יש לו סכין! מה לתקור אותנו? יש לו סכין! הוא רוצח. תוקף אותנו עם סכין, קח אותו. תיקח אותו מכאן ותעצור אותו. בשלב זה האם מאבדת את ההכרה, הבנים שבאים להגיש עזרה נעצרים. תן לי לדבר עם אמא שלי! אין בשקט! תסביר אמבולנס! אתה לא מטפל באשתך, אתה מטפל בגדר. פרקליטות מחוז צפון סגרה את התיק הפלילי נגד המעורבים בשל חוסר הוכחות. בתביעה האזרחית שהוגשה נגד סגן ניצב חריב ונגד המשטרה, קובע שופט בית המשפט, מעצרו של שמחי היה שלא כדין. לעניות דעתו של השופט, קצין המשטרה עשה שימוש לרעה בתפקידו. השוטר כלל בדוח הפעולה דברים שלא ראה במו עיניו. בית המשפט חייב את המשטרה לפצות את שמחי בסכום של 15,000 שקלים. בנוסף קבע השופט כי סגן ניצב חריב והוריו יפצו את הקשיש בגין השגת גבול.